ב-2007 בקיץ הסתובבתי פה עם תיירים. עמדתי ליד המגרש שהכיל את שני בתי הכנסת הראשונים של שכונת נווה צדק, שנבנו בסוף המאה ה-19, והייתי בשוק. ראיתי דחפורים עולים על אחד מבתי הכנסת. המקום נמכר לטובת בית פרטי. והנה אנחנו עומדים פה עכשיו כמה וכמה שנים טובות אחרי זה, ורואים שמצד אחד, במקום בית הכנסת הרוס, יש בית פרטי, ואילו מהצד השני עומד בית כנסת הרוס ללא גג, וכאן החלטתי לעשות מעשה ולהקים ועד להצלת בתי הכנסת ההיסטוריים של נווה צדק. אז בואו יחד איתי ונלך לראות את המקומות האלה ואת המעט שנותר מבתי הכנסת שבנווה צדק. אנחנו נמצאים בבית הכנסת חברת ש"ס, ברחוב חברת ש"ס 7, בנווה צדק. אחרי הקמת הוועד להצלת בתי הכנסת, הסתובבתי פה ברחוב להפתעתי. הגעתי מחוץ למבנה הזה שהיה נטוש, וראיתי אדם יושב פה בתוך החורבות. חשבתי שזה עוד פולש, עוד פושע שמגיע לבית הכנסת ורוצה לעשות בו כבשלו. אמרתי לו, אדוני, אתה יודע שהיה כאן בית כנסת? הוא אומר לי, כן, אני יודע שהיה כאן בית כנסת, ואני באתי להחזיר את הרע ליושנה. אני רוצה שהבית כנסת הזה יחזור לעבוד. וכך היה כבר 4 שנים שדניאל, שנכנס למקום ביחד עם חוני המעגל, הנין של מקים המקום הזה, עובדים ביחד והפכו את בית הכנסת חברת ש"ס למקום של פעילות, למקום של הסתכלות, והמקום הוא אבן שואבת להרבה מאוד אנשים בשכונת נווה צדק החדשה. בתחילת המאה ה-20 חיו בשכונת נווה שלום הרבה מאוד אנשים פשוטים, אבל היו גם רבנים ואנשי ספר. אחד מהם היה הרב זאב וולף גרינוולד, שקיבץ מסביבו חבורה של לומדים. לכן קוראים לרחוב הזה חברת ש"ס, על שם החבורה של הרב זאב וולף גרינוולד. איש עשיר, בעל כסף, תרם בעבורו את המקום הזה ובנה עבורו בית מדרש ובית כנסת. אנחנו נמצאים ליד בית כנסת. קצת קשה להאמין שהחורבה הזאת היא בית כנסת, אבל זה בית כנסת שנבנה על ידי קהילת חב"ד בשנת 1903, בתחילת המאה ה-20, והוא נקרא בית המדרש החב"די של יפו. בית כנסת מרהיב ביופיו, יש לנו עדויות וצילומים על מראהו בעיקר הפנימי. לצערנו, למרות שמבחינה חוקית הוא מוגן, והוא נמצא ברשימות השימור, מצבו הולך ומדרדר, חלונותיו נאטמו עקב הוונדליזם הרב שהוא עבר. אם אנחנו נסתכל לצד השני, לבית פרטי של שכונת נווה שלום, שבמקרה התגורר בו אחיו של הרב קוק, שאול חונה קוק, נראה איזה יופי, הוא משוחזר. אנחנו נוסעים מפה תפילה שגם בתי הכנסת יראו יפה לפחות כמו הבית הזה שאנחנו עומדים לידו. Oy is nari me yo for come me yo for come oy lifshi me day si va day